או במציע דף עין ווב, פרק שישי, הסוחר את האומנים, והטעו זה את זה. הגמרא תבאר מה הכוונה, הטעו זה את זה, מי הטעה את מי. אין להם זה על זה, אלא תרעומת. כן, הקטע הזה יבואה בריחות בעמוד הבא. שכר את החמר ואת הקדר. קדר, אשי אומר, בעל קרון, בעל עגלה. להביא פרייפרין וחלילים לקלה או למת. פרייפרין זה עמודים כאלה יפים, עצים משופים, כדי לעשות מהם הפריון. וחלילים, שהם מסמכים את החתן, את החתן והקלה, או למת לקונן, ופועלים להעלות פשטנו מן המשרה. הפשטן שרוי במים וצריך דחוף להוציא אותו. וכל דבר שעבד, זאת אומרת, שאם הוא לא יעשה את זה עכשיו, אם לא יהיה לו חלילים לחתונה עכשיו, לא יעזור שיבואו לו חלילים מחר. וחזרו בהם, הפועלים לא רוצים לבוא. מקום שאין שם אדם, אם הוא לא יכול למצוא פועל אחר, סוחר עליהן. הוא מביא עליהם מישהו ביוקר, והם ישלמו. או מטען, בגמרא נראה מה הוא מטעה אותם. הסוחר את האומנים וחזרו בהן, ידם על התחתונה. מה זאת אומרת ידם על התחתונה? ניתן דוגמה. הוא שכר אותם לעשות עבודה שלמה ב-1,000 שקלים. ואחרי שמצאו חצי מן העבודה, הם חזרו בהם. עכשיו, כדי, בינתיים התייקרה המלאכה הזאת. כדי להשלים את החצי שנשאר, צריכים להביא פועלים ולשלם להם 800 שקלים. אז לפועלים הראשונים הוא ייתן 200, ולאחרים 800. היינו, הוא ישלים את המלאכה על חשבון הפועלים שחזרו בהם. ואם למשל העבודה הזאת, כדי להשלים אותה, נהייתה יותר זו, עכשיו אפשר למצוא ב-300 שקל מישהו שישלים את העבודה. והפועלים הראשונים אומרים לו, תן לנו 700. הרי סיכמנו איתך על 1,000. כדי להשלים את העבודה עולה 300. תן לנו 700. לא, הוא נותן להם רק 500. אומר להם, עשיתם חצי, לא תקבלו יותר מ-500. זה נקרא הידם על התחתונה. אם בעל הבית חוזר בו, אז ידו על התחתונה. זאת אומרת, שהוא ייתן להם לפי מה שהם עשו. הם עשו חצי עבודה, ישלם להם 500, אפילו שלהשלים את זה עולה לו 700. זה לא מעניין אותם. ואם עכשיו, כדי להשלים את זה יותר זול, הוא יכול למצוא פועלים, להשלים את העבודה ב-300, אז להם הראשונים הוא ייתן 700, כי הוא נותן להם 1,000 חוץ ממה שעולה לו להשלים, ידו על התחתונה. כל המשנה ידו על התחתונה. רש"י נותן דוגמה, אדם שנתן צמר לצבא, לצבוע לו את זה בצבע אדום. הלך הצבאי וצבע אותו בשחור. אז ידו של הצבאי על התחתונה, כיוון שהוא שינה. ואז, אם היציאה, אם השווח יותר שווה מאשר ההוצאות, אז הוא משלם לו רק את ההוצאות וזהו. ואם ההוצאה יותר מן כל השווח, משלם לו רק כשיעור שווח. הוצאה כשיעור השווח. וכל החוזר בו ידו על התחתונה. מה לומדים מכאן, הגמרא תפאר. מתחילה הגמרא עם תחילת המשנה. הסוחר את האומנים והטעו זה את זה. חזרו זה בזה לא קטן. זאת אומרת, לא משמע שבעל הבית והפועלים היה ביניהם בעיה שמישהו מהם חזר בו. אלא הטעו זה את זה. זאת אומרת, דעתו פועלים מהדדי. הפועלים הטעו אחד את השני. היי חדם. דאמר לבעל הבית, לאיזה פועל, לאיזה שליח, זיל או גר לי פועלים. לך תזכור לי פועלים, ועזר איהו ואתעינו. הוא הטעה אותם. אז זה נקרא, איתו זה את זה, אין להם זה על זה, אלא תרומת. איך אדם? איד אמר לו, בעל הבית בארבעה, אני אשלם לכל פועל ארבעה, ועזר לי, הוא אמר לו, בתלוסה. הפסיד אותם. תרומת, מה יביא לתם? מה הם רוצים? מה הם יכולים לכעוס? סבור וקביל. הם ידעו מראש, אמרו להם שלוש, והם הסכימו. מה יש להם להתראים? אם תגיד, אמר לבעל הבית בתלוסה, בעל הבית אמר לשליח, אני משלם 3. ואז עלי, הוא אמר לו, בארבעה.
ועכשיו יש בעיה, בעל הבית מוכן לשלם 3, הם רוצים 4. איך אדם? הידה אמר לו, שכרכם עליי, כך אמר השליח הזה, נייטיב לאו מדידי, הוא צריך לשלם. דתניא, הסוחר את הפועל לעשות בשלו והרעו בשל חברו, היינו, השליח הזה שקיבל אחריות ואמר שהוא משלם, נותן לו שכרו משלם, ואחר כך עוזר ונותן מבעל הבית מה שאינהו. עונה הגמרא, לא צריך אדם, אמר לו, שכרכם על בעל הבית. השאלת אמרה, בוא נראה, ולך זה פועלים, איך הם מתגירים? וכמה סוחרים פה פועלים? אם העבודה של פועלים שווה 4, אפילו שבעל הבית אמר 3, הוא יהיה חייב לתת 3, הוא יהיה חייב לתת 4. כיוון שפה זה שווה 4, כמו שאמרנו, נותן לו מה שאינהו. עונה הגמרא, לא צריך דאיקה דמתגר ב-4, ואיקה דמתגר בתלוסה. יש מחיר כזה ויש מחיר כזה. דאמרו לי, הם אמרו לפועל, לשליח הזה, אילב דאמרת לן ב-4, תרחינן ומתגרינן ב-4, אבל בעל הבית הוא אמר 3, הוא לא יכול לשלם, הוא לא צריך לשלם יותר. אז ממילא יש להם על אותו שליח תרעומת. היביתם מאחה בבעל הבית עסקינה. הפועלים האלה הם לא פועלים סתם. הם פועלים שיש להם בעצמם שדות. הפועל הזה הוא בעל הבית. הוא לא היה עוזב את השדה שלו לעבוד אצל מישהו אחר, אלא אם כן נותנים לו שכר מיוחד. דאמרו לי, אילב דאמרת לן ב-4, הווה זילן בן מילתא להתגורר. זה זלזול בכבודנו ללכת להסתכר ולעבוד אצל מישהו אחר. היביתם לעולם בפועלים עסקינה. דאמרו לי, כיוון דאמרת לן 4, ב-4 תרחינן ועבדינן לכו עבידי תשפירתה. עשינו לך עבודה מיוחדת. ששווה יותר. אומרת אמרה, אז בוא נבדוק, ולך זה אביד את תאיו. עונה הגמרה ברבקה, שהם עשו חפירה של חריץ כזה סביב השדה. אומרת הגמרה, רבקה נמי מידע ידיע, בוא נראה אם הם עשו עבודה מיוחדת. דמה לי מה היה ולא ידיע. החריץ הזה התמלא מים, ואי אפשר לדעת אם הם עשו באמת עבודה ששווה 4 או 3. אז בעל הבית משלם 3, ואין להם על השליח רק תרום. היביתם אל העולם דאמר לבעל הבית ב-4. הבעל הבית אמר לשליח, לך תביא לי פועלים ב-4. ואז עלי הוא אמר לו בתלוסה. וששאלנו על זה מקודם, זה ודיקה אמרת סבור וקביל? אף על פי כן. דאמר לי, לת לך אל תמנע טוב מבעליו. אתה לא סובר את הפסוק במשלי, שצריכים לא למנוע טוב? אם בעל הבית מוכן לתת 4, למה חסכת עלינו? אחר כך נראה עוד וקימתם. אומרת הגמרא, פשיטי אמר לי בעל הבית בתלוסה. ועזר לי הוא אמר להם ב-4. מבטיח אחד יותר. ואמר לי, הם ענו לו, תדע לך, כמו שאמר בעל הבית. מה אנחנו אומרים? דעתי הוא העילויה. דעתם היא לקבל יותר. היינו לקבל את ה-4. ואז מה? אם העבודה שלהם שווה 4, בעל הבית יהיה חייב לשלם 4, כמו שאמרנו מקודם, שנותן מבעל הבית מה שאינו. ואם העבודה שלהם שווה רק 3, אז אין להם על השליח רק תרומת. אלא פה אנחנו מסתפקים. היא אמר לו בעל הבית ב-4, ועזל היא הוא אמר לו בתלוסה. אמר להם בעל הבית נותן 3. ואמרה, תראה, כמו שאמר בעל הבית. יש שתי אפשרויות לפרש את התגובה הזאת שלהם. אפשר להסביר שהם אומרים, אתה אומר שבעל הבית אמר 3? בסדר, כמו שאמר בעל הבית. היינו, אנחנו מסכימים ב-3. אפשר לומר שהם אומרים, לא, אנחנו לא סומכים עליך. אנחנו סומכים על מה שבעל הבית אמר. אם הוא אמר יותר, אנחנו רוצים יותר. מהי? הדיבור הדידי כוסמכי, דאמר לי, מהמנטלן דאחי אמר בעל הבית, 3? הדילמי, הדיבור הדבעל הבית כוסמכי. הם כאילו אומרים לו, אנחנו סומכים על מה שבעל הבית אמר, לא עליך. תושמע, לפני שנקרא את הראיה הזאת מגיטין, רק נגדיר שבהלכות גט, הבעל נותן גט לאשתו. ממילא, אם הבעל רוצה למנות שליח, הוא צריך למנות שליח להוליך את הגט. ואז, כשהשליח נותן את הגט לאישה, אז השליח מגרש. לעומת זה, האישה לא יכולה למנות שליח להוליך לה את הגט, אבל היא יכולה למנות שליח לקבל בשבילה את הגט. אז
כשהיא ממנה שליח לקבלה, כשהבעל נותן את השליח, את הגט לשליח, חלו הגירושים. כתוב ככה בגיטי. אישה שאומרת לשליח, הווה לי גיטי. מה זאת אומרת? אני לא ממנה אותך שליח לקבל. לך לבעל, שהוא ימנה אותך שליח לשלוח לי את הגט. תהיה שליח להולכה. השליח הזה בא לבעל, ומה אומר לו? אשתך אמרה, התקבל לי גיטי. אשתך אמרה שאני אהיה שליח לקבלה. היינו, שעכשיו אתה מגרש אותה, כשאתה נותן לי את הגט. ומה הבעל מגיב? והוא אומר, היי לך, כמו שאמרה. מה הדין? אמר רב נחמן, אמר רב בר אבו, אמר רב, אפילו הגיע הגט לידה, הנה המגורשת. זאת אומרת, לא רק שהאיש הזה הוא לא שליח לקבלה, כי הרי האישה לא מינתה אותו שליח לקבלה, אלא גם הבעל לא מינה אותו פה שליח להולכה. כיוון שהוא אמר לו, כמו שאמרה, והיא מה אמרה? למרות שהיא אמרה הולכה, אני אומר שהוא מאמין לשליח. שמעת מינה, הדיבור הדידי קוסומיך, שהבעל שמח על השליח, והוא חשב שהשליח הוא שליח לקבלה. דיסל כדעתך דדיבור דידה קוסומיך, שהוא סומך על האישה ולא על השליח. אז אם כן, האישה אמרה שהבעל ימנה את השליח להולכה. אז כמעט הגית אל ידה מי התגרש. בוא נוכיח מכאן שהפועלים גם כן סומכים על הדיבור של השליח. והם יקבלו רק שלוש. אומר רבשי, זה לא ראיה. הוכיאשתו, בישלימים היה כתוב הדין בציור הפוך. בישלימים יתמר איפכה בהלכות גיטים. התקבל לי גיטי, אישה ממנה שליח להיות שליח לקבלה. והוא בא ואומר לבעל, אשתך אמרה, הווה לי גיטי. אשתך אמרה שאתה תמנה אותי שליח להולכה. והבעל מגיב ואומר, היי לך כמו שאמרה. ועל זה היה לנו פסק, שאומר רב נחמן, אומר רב בר אבו, אומר רב. מי שיגיע גט לידו מגורשת. אז הייתי מבין מפה, על מהדיבור הידידה, קסמיך, וברגע שהשליח קיבל את הגט, הוא שליח לקבלה, והיא מגורשת. הנה, אם רב היה פוסק ואומר, מי שהגיע גט לידה מגורשת, הייתי לומד מכאן על מהדיבור הידידי קוסמיך. אבל זה לא הציור שרב דיבר. רב דיבר במקרה הפוך, שבעצם האישה אומרת לו, לך תהיה בשבילי שליח להולכה. אז מה האישה אומרת לו? לך לבעל, תתרח ותחזור אליי. ומה הוא אומר לבעל? אני אין לי כוח לתרוח, אני מוכן רק לבוא עד אליך, להיות שליח לקבלה. אין לי כוח להיות בחזרה שליח להולכה. פה זה לא משנה על מה הבעל סומך, על הדיבור שלו או על הדיבור שלה, אין פה גט. למה? כי בעצם שליח לקבלה, האישה לא מינתה אותו להיות. והבעל לא יכול לעשות אותו שליח לקבלה. ושליח להולכה, הוא הרי אומר שהוא לא רוצה להיות. מה הוא אומר? אין לי כוח להיות שליח להולכה ולהחזיר לאישה. אני רוצה רק לקבל. אז אין שליחות. לכן היא לא מגורשת. אלא אתה משום דעקר שליח לשליחותי לגמרי. ואמר לו, בעצם זה המשמעות של מה שהוא אומר. שליח לקבלה אני מוכן להיות, הבינה. להולכה לא הבינה. אבל במקרה ההפוך, שהאישה אומרת לו, תהיה בשביל לשליח לקבלה. היא נותנת לו חיים קלים. והוא בא ואומר, לבעל אני מוכן אפילו להיות שליח להולכה. אז בעצם הוא לא עוקר את השליחות לקבלה. להפך, הוא בא להגיד, אני מוכן עוד יותר לקחת עליי עול. טוב. אז מילא לא הכרענו את הספק. אנחנו עכשיו חוזרים לקושייה הראשונה. איך התחלנו את הגמרא? חזרו זה בזה לא קטני, אלא יטעו, היינו שהפועלים יטעו אחד את השני. אומרת הגמרא, היא ביתה, אימא. היי תנה, חזרו נמה, היטעו קרילה. מה הכוונה? סוחר את האומנים ויטעו זה את זה? הכוונה בעל הבית את הפועלים, או הפועלים את בעל הבית. שהם חזרו בהם. מישהו חזר בו. כמו שתראה בברייתא. נתניה סוחר את האומנים ויתעו את בעל הבית. או בעל הבית יתעה אותם, אין להם זה על זה, אין לה תרומת. וזה גם המשנה שלנו. אז זאת אומרת, לפעמים כשהפועל חוזר בו, כשבעל הבית חוזר בו, יש רק תרומת. ומתי אמרנו בהמשך המשנה, ידם על התחתונה. אז הנה, כמו שנראה, שעברה את עצמה מבארת. באמת דברים אמורים שלא הלכו.
הם קמו בבוקר ואמרו להם אין עבודה, שחפשו עבודה במקום אחר. אבל הלכו חמרים ולא מצאו תבועה. אתמול בערב הוא סוחר אותם ואומר להם, היום בבוקר לכו למקום פלוני, תסחבו לי משם את התבועה. הם באים לשם ואין סחורה. פועלים ומצאו שדה כשהילחה, אי אפשר לעבוד בשדה כשהילחה. נותן להם סחרן משלם. מה הכוונה משלם? אבל אינו דומה הבת טעון לבריקן, עושה מלאכה על יושב ובטל. זה לא דומה לפועל שבאמת היה צריך לסחוב חמור עם תבועה, לבין פועל שאמרו לו, תשמע, כמה אתה מוכן להוריד בשכר שלך ותלך ריק, או תשב בטל. אז בעצם הם יקבלו שכר כמו פועל בטל. במה דברים אמורים? שלא התחילו במלאכה. אנחנו חוזרים לדין הראשון, שאמרנו שכשבעל הבית חוזר בו, אז אין להם רק תרומת. כשהם עוד לא התחילו במלאכה, אבל התחילו במלאכה, שמין להן מה שעשו. עכשיו, התנא כאן חולק על התנא של המשנה. הוא לא סובר שמי שחוזר בו ידו על התחתונה, ולכן הוא אומר קצת אחרת. כיצד? קיבלו כמה לקצור בשני סלעים. כל סלע יש לו שני שקלים, כל שקל יש לו שני זוז. זאת אומרת, בסלע יש ארבע זוז, או ארבע דינרים, זה היינו אח. אז קיבלו כמה לקצור בשני סלעים, שזה שמונה דינרים. קצרו חציה והניחו חציה. עשו רק חצי עבודה. בגד להרוג בשני סלעים, הרגו חציו והניחו חציו. הם חזרו בהם אחרי חצי עבודה. שמין להם את מה שעשו. ועכשיו אנחנו בודקים. להשלים את העבודה. היה יפה שישה דינרים? להשלים את העבודה שווה סלע וחצי? אני לא אומר שהוא מקזז להם משני סלעים סלע וחצי. אלא אני אומר, הם עשו חצי עבודה, נותן להם סלע. או, יגמרו מלאכתם ויתלו שני סלעים. זאת אומרת, התנא הזה סובר שלמרות שהפועל חזר בו, ידוע על העליונה. הוא עשה חצי עבודה, מגיע לו חצי. והטעם שלו, כפי שלמדנו בקידוש שלו מרש"י, שפועל יכול לחזור בו בחצי היום, כי התורה אמרה עבדיים ולא עבדים לעבדים. ואם להשלים את העבודה היה שקל, ככה גורז כאן הגוי. היינו, להשלים את החצי עבודה, מספיק שתי דינרים, רבע, נותן להם סלע. לא אומר שיתן להם יותר, כיוון שהעבודה שהם עשו זה חצי והם סיכמו על סלע. זה התנא הראשון. רב דוסה הוא חולק וסובר כמו התנא שלנו. רב דוסה אומר, שומעים לה, שמין להם מה שעתיד לעשות. היה יפה שישה דינרים, אז הוא מקזז להם את כל השישה דינרים מן השני סלעים, נותן להם שקל. או יגמרו מלאכתם ויתנו שני סלעים. ואם לגמור את זה שווה שקל, נותן להם רק סלע. במה דברים אמורים בדבר שאין עבוד? אז אני אומר, הפועל מתחרט יכול ללכת. אבל בדבר העבוד, כמו שראינו במשנה, שזה עבודה, הוא שכר אותם לבוא לנגן בחתונה. אם הם לא יבואו, לא יהיה. סוחר עליהן או מתן. סוחר פועלים אחרים יותר ביוקר על חשבונם. כיצד מתן? אומר להם, סלע קצצתי לכם, בואו תלו שתיים. ועד כמה סוחר עליהם? עד 40 ו-50 זוז. באמת דברים אמורים בזמן שאין שם פועלים לזכור. אבל יש שם פועלים לזכור, ואמר, צא וזכור מאלו, אין לו עליהם אלא תרומת. עד כאן הברייתא. טוני תנא קמיה דרב. אחד קרא את הברייתא הזאת לפני רב, והוא קרא את הקטע הראשון שכתוב נותן להם שכרן משלם. אמר לו, חביבי אמר, חביבי זה הדוד של רב, זה רב חייה. אילו אנו אבי, אם אני הייתי לא אבי יאיבנה לאון, אלא כפועל בטל. ואת אמרת, נותן להם שכרן משלם? אומרת אמרה, מה רב שואל? הרי כתוב מיד במשך הברייתא, והועלה קטני, אינו דומה הבת טעון לבריקן, עושה מלאכה ליושב ובטל. היינו, הברייתא מפרשת את עצמה ואומרת, שכר כפועל בטל. אומרת אמרה, לא ישימו עוקמי. זה שקרא את הברייתא, הוא לא המשיך לקרוא. אז לכן רב תיקן אותו. איקדה אמרי סיימו כמה, ואחי כאמר, חביבי אמר, הדוד שלי רבחי יסובר, יבואי ינו לו יאהיה ויאהיבנה לי כלל, ואת אמרת כפועל בטל? ככה אומר רב, שאתה מראה לו קשי אח,
הרי פה אנחנו אומרים שכן צריך לשלם להם שכר כפועל בטל. לא קשיה. עוד סיירה להרם מדהורתה, עד לא סיירה להרם מדהורתה. אם הם עשו סיור בנכס אתמול, אז בעצם אני אומר, הם היו צריכים להבין שאם יורד גשם, אז אין להם מה לבוא מחר לעבודה. אבל אם הם לא סיירו בנכס, הוא לא הצביע עליהם ספציפית על הקרקע הזאת, הם לא יודעים איפה בדיוק הוא רוצה לעשות עבודה, אז הם לא אמורים לדעת אם יתקלקל או לא יתקלקל. אז כן, האחריות על בעל הבית. כי עוד אומר עובד, האמן דאגר הגירה לרפקה, מי ששכר פועלים לחפור, ואתם יתרה ומה לי מהיה? הגיע גשם מילא אותו מים, איסאיר אל הארי מאורתה, אם הפועל עשה סיור בקרקע אתמול, הוא יודע במה מדובר, בסדר דפועלים, מה לעשות? המזל שלהם גרם שאי אפשר לעבוד היום. לא סייר אל הארי מאורתה, אז הם אומרים, מי אמר שזה הקרקע הזאת? אולי זה איפה שלא ירד גשם? הפסיד את זה בעל הבית ויהיב לו כפועל בטל. ואומר עובד, האמן דאוגיר אגורה לדבלה, שכר פועלים שידלו לו מים, שישקו לו את השדה. ואתם יתרה, אז כבר לא צריך, הגשם ישקע את השדה. פסיד את הפועלים. אתה נהרה? אם הגיע נהר וישקע את השדה, פסיד את זה בעל הבית ויהיב לו כפועל בטל. למה? כי הם לא יודעים שהתוכנית כאן בשדה, שיש חריצים כאלה, וברגע שהנהר עולה, אז לא צריך השקיה. כיוון שהם לא יודעים את המנהג פה, אז אם כן זה נזק של בעל הבית. ואומר רובה היימן דאוגיר גורי לדבלה, ופסק נהרה בפלגדי יוימן. באמצע היום נגמרו המים בנהר. כל השדות מסביב, כולם משקיעים, נגמר המים. היא לא יאובי דפוסיק, אם זה לא מצוי שזה ייפסק, פסיד את הפועלים, הוא לא משלם להם. אבי דפוסיק, זה קורה שזה פוסק, אז תלוי. היא בני מוטה, אם הם בני העיר הזה מכירים את מנהג הנהר הזה, פסיד את הפועלים, לא בני בוטה, פסיד את הבעל הבית. ואומר רובה, היימן דאוגר הגורה להביד את זה. ושולי מהביד את זה בפלגדי יוימן. שכר פועל לעשות עבודה, הפועל גמר את עבודה בחצי יום. איס להביד את זה דניחי מינו. אם יש לו עבודה יותר קלה, יוהיב לו, יכול לתת להם. או הנה מדקה בוסור, יש להם עבודה כמו העבודה הראשונה, מפקד לו, נותן להם לעשות. דקושי מינו. אם יש לו עבודה יותר קשה מהראשונה, לא עם מפקד לו, הם לא צריכים לעשות. ונותן להם שכרן משלם. זאת אומרת, למה מושלם המאי ולעצב לו, כי פועל בטל על החצי יום השני. עונה הגמרא כי כאמר רובה בחלושי דמחויזה. הפועלים של העיר מחויזה, איפה שרובה היה גר, הם היו אנשים מאוד בריאים, מאוד חזקים. דאי לא עבדה אם הם לא עובדים יום אחד חלשה. זה לא טובה בשבילהם, אדרבה, הם מחפשים עבודה. אמר מר, שמין להם את מה שעשו, כיצד? היה יפה שישה דינרים נותן להם סלע? למה? כוסברי רבונון של הברייתא, רבונון דרב דויסו, יד פועל על העליונה. עד כאן דף עין ווב.